טוב, ערן בודק בעמוד ענן איזה דיונות אלה. אולי זה חולות שונרה, אבל אני לא בטוח. מה זה? אולי זה החולות שונרה, אז... חולות שונרה? אני לא יודע מה זה. אבל אנחנו... יש פה הרבה... חולות, לא יודע מה, אבל... אתה משקשק אותי, ערן? מישהו אומר שמתערבבות להקציצות בנסיעה? הקפיצות מתערבבות לו, גם אני מתערבב עם הקפיצות. התיק כבר נמצא עליי, אז תעצור. עצור ותסדר את התיק ואת התג. טוב, נראה פאפה, יאללה, ביי ביי ביי.